אחד הדברים המיוחדים בחסידות חב"ד, זה לא רק הפרצתא שכולנו מכירים בכל קצוות תבל, אלא דווקא אורך הזמן שהחסידות הזאת קיימת. אנחנו יודעים שכתוב שכל מי שיש לו תורה ולבנו ולבון בנו, מובטח לו שישאר אצלו לכל אורך הדורות. ובחב"ד זה כבר 7 דורות, 7 האדמו"רים שמובילים את הקהילה הזאת, זה בא לומר שיש פה איזשהו משהו מאוד שורשי, משהו עם המשכיות, זה לא איזה אופנה, זה לא איזשהו טרנד, זה לא איזשהו רב קריזמטי, אלא יש פה שיטה, דרך מיוחדת, שהיא עוברת כחוט השני בתרבויות שונות, פעם ברוסיה, פעם באמריקה, פעם בישראל, פתאום מדבר שבכל תרבות, בכל לשון, בכל שפה, בכל זמן, כי זה משהו אמיתי. ואת זה ייסד האדמו"ר הזקן. אולי מכאן קצת נבין את גדלותו ואת עוצמתו.